אני נולדתי בצפת, וכשהייתי ילדה היה שבט, והוא נסגר, אני חושבת שהייתי בכיתה ו', ובכיתה י', יאללה, תולי עוד טיפה. אברהם נחמיאס היה אחד מהחבר'ה הבוגרים שסיימו את הצבא, והחליט שהוא רוצה להקים מחדש את השבט. ובאמת התקבצנו 20 חבר'ה, והחלטנו שזו המשימה, להקים את השבט. פתחנו את שבט יפתח. ומאז באמת היו השנים הקסומות של חוויה אינסופית של צופים. כשאני צריכה להגדיר את עצמי בשלושה משפטים, או במשפט השני או במשפט השלישי, אני אומרת שאני רשגדית מהצופים. זאת אומרת, זה ממש ב-DNA שלי. העובדים שלי קוראים לי רשגדית. אתה מרגיש המון אחריות. זה מלבנות פיזית, לבוא, לצבוע, למצוא מבנה, להשיג תקציבים, ועד אחר כך לגייס חניכים ולייצר את המורשת. אני תמיד אומרת היום, שאני מראיינת אנשים, ואני אומרת, היית בתנועת נוער, מה עשית? הוא אומר לי, הייתי בצופים, הדרכתי, רשגעתי, אני אומרת, וואלה, מנהל הוא יודע להיות, אין לספק. שלוש, ארבע ולהרים. אני חושבת שאחד הדברים הכי מדהימים בתור ילדה, היה לשמוע את אימא שלי שאומרת להורים האחרים, צופים אי אפשר להשלים, לימודים אפשר להשלים. אני חושבת שזה נתן לי את היכולת להבין שגם הבית שלי, עם כל הקושי, של איך מסתדרים ואיך מבחנים ובגרות, להבין שכן, צופים, כרגע, זה משימה שכל הבית שלי, ההורים שלי, האחים שלי, המשפחה שלי נרתמה. הכל צופים, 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 צופים. עד היום, החברות הכי טובות שלי הן הצופים. זה נשמע מוזר, כבר עברו יותר מ-30 שנה, ועדיין. יש משהו בכוח הזה, באנרגיה הזאת, בחוויות האדירות האלה, שזו חברות לנצח. הילדים שלי, גם עמרי שעכשיו הוא בצבא, היה בצופים. עמית שעולה עכשיו לכיתה ט' לקורס הדרכה בצופים. בוא נגיד כך, כשהם הלכו בפעם הראשונה עם חקי, התרגשתי לא פחות מאשר הם הלכו עם התיק לבית ספר ביום הראשון. בסדר? זה מחזה מאוד מרגש. אני חושבת שהצופים בסוף נותנים לך מסגרת שמחנכת אותך למשהו מאוד ערכי של עבודה צוותית, עם אחריות מאוד מאוד גדולה, שמעודדת את העשייה שלך. ואני חושבת שילד בגיל צעיר מבין שהוא יכול לעשות, הוא יכול להשפיע, והוא לא רק חי באיזה בועה שלו עם עצמו או מקסימום עם חבריו, זה משהו שבסופו של דבר משנה חיים, מבחינת מי אתה, מה אתה ומה העולם הערכי שלך. שבועת הצופה, כולם שווים, והחזק מגן על החלש. יהיה נכון.